היי, סי, שלום, כן, אנחנו התכנסנו פה היום. אנחנו התכנסנו פה היום לעשות את הסדרה שלנו. מערכון, סלש, קטע קצר. אמרת לי עוד בפנים. וואלה, אתה טוב איתך. פיתה, כפרה שלי. נו מה, את לא רוצה להתחתן כבר בקיצור? אה, לא, אומר לי. קאט! אקשן! תעצום עיניים. קאט. תעצום עיניים. סתום את הפה, זה מה אומר לך. מה יש לך? לא, זה לא היה קשור לזה. הסתכלתי למצלמה, אחי. לא טוב. צריך יותר חזק, ו... אתה לא נופל! ו... זה היה חזק. וגם ראו לפני... נשבע לכם שאכלתי פלאש. ועכשיו? אני צריך ליפול, אחי. פשוט תעשה... תנסה... לא צריך ליפול, אחי. לא צריך, יאללה. לא צריך. לא? רביעית, פשוט אפילו תעשה את ההתחלה לאט. תעשה כזה... תעשה כזה... תראה לי, תראה לי דוגמאו. סבבה, כאילו תנסה שאחת מהמדרגות תנחת פה. אוקיי. אתה אומר לי פה לאפלאף? כן. אוקיי. יש את הלאפלאף. נדעתי. אני משחרר אותך, וזז. ונגמר הסטנה שלנו? אתה נופל? אתה דופק מבט ידע. נו מה, אני נראה לך ילד? איפה אתה חושב שאתה נמצא? מה אתה חושב שאתה זה שטויות? כולך ילד כפות ואתה מראה לי על התוכנית? אה? אין, ידעתי שאתה לפלף. תגיד לי, איפה אתה חושב שאתה נמצא? מה זה נראה לך פה? יא ילד כף, עוד נראה לך שאתה תערר לי על התוכנית? אין, ידעתי שאתה לפלף, ידעתי. תגיד לי, איפה אתה חושב שאתה נמצא? מה זה נראה לך פה? יא ילד כף, עוד אתה תדבר לי על התוכנית? אין, ידעתי שאתה לפלף, ידעתי. יאללה! תגיד לי מה, אתה טומטם? מה, נראה לך ילד? שם זין על התוכנית שלך! שם זין על התוכנית שלך! שלוש, שתיים, אחד. שלוש, שתיים, אחד. שלום, מי
אינה, אח שלי אתה. אוהב אותך. גל, קום. אז תתחיל עדיין, לא להתחיל, לא להתחיל. לתת? תן. לתת? תן. אני נותן. תן. אני נותן. תן. לתת? תן. תן. אני נותן. אני עורקד טוב בהתחלה? לא, שנייה, רגעת מהר מדי, כן, כן. אוי אוי אוי, גל, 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 תהיה בשוק, 3, 2, 1. ענק. עוד אכזבה, עוד אכזבה, עוד לא, עוד לא לקום. תרים אותה. עוד אכזבה, עוד אכזבה. קום. אתה רץ? ששע! לא. למה לא? בלי החיוך הזה. איקס! אל תזוזו ממה שקבעתי. מה, אתה מטומטם? אני נתן לברג'יל, תראה. עצור, עצור, תעשה לי פדיחות. מה פדיחות? וואלה, אתה נתן לברג'יל. תקשיב טוב, אני לוקח אותך לבן אדם, מאסטר בריקודים, תעיף את הידיים שלך ממני. אוקיי? מי זה? מי זה? זה גרוע זה היה. שמע, זה גרוע. הטרנס מתחיל ממש ככה, ואז נכנס מגשי פיצה. אחי, מנהל סרטון כזה לפייסבוק, זה הדבר הכי ברע לבעול. אה, אתה צריך את הרוד? כן, אנחנו הולכים להכין היום את החביתה הנקראת, המושקשת. סוג שונה יותר של חביתה. אם תסתכלו פה, זה לא מה שמופיע פה. תסתכלו פה. איך אני לא מבין בזה? צלבתי את זה, כן? זה רץ. באמת? אור, שומע? לא. יש לנו יום ארוך היום. 와, 이제 내가 또 아발 למה? זה היה טוב. וואלה, אני מבסוט עליך, נתן. אני רוצה להגיד לך איזה משהו. מה אתה מדבר, אחי? אתה סאונד עכשיו. מה? אתה מדבר חלש. אה! אנחנו לא... נפל יעקב, נתן. נפל יעקב. בעיה, אנחנו שרמו את הבעיה. איך אני אגיד לך את זה? הוא לא יודע לחפור. תגיד לי קצת. למה באת לפני שלך? אבל אתה יודע מה דיברתי. למה באת לפני שלך שאני מתחיל לדבר? יש לך משהו בעיניים? לפני שאני מתחיל לדבר. תראה מה זה, זה המונולוג שלי, המונולוג. הוא הכי ארוך פה, אחי. איזה מבט, אני צריך... הוא הכי ארוך. זה המבט מצטלם, זה הארס שלי. כי אני יודע למה... והוא כולה של משפט, אחי. אני מרגיש שאתם הכי מצוחקים כשאני הולך לדבר. אז תבטיחו לי שאתם לא צוחקים אחרי שאני הולך לדבר. לא יכול להבטיח טוב. זה שם. עוד פעם נתחיל. וואי, עכשיו אמרתי כבר. איזה זונה הייתי. לא יודע לחפור. תגיד, ססר, מה אתה מצאת את השכל, נו? אח שלי. זה נתן אברג'י. אוו, יש לו בעיה. למה? זה היה זה. זה זה. זה זה. זה הפך מפריים. זה זה. הוא סנק. תקשיב, קונגו, הוא... קונגו, הוא סתם זה את השכם. הוא כן מפחיד. לא, מה היה פה? למה חייכת? למה חייכת? אם אתה...
מצליח, אני אעשה ממך פלאים. סבתא שלך לפלף. לא, אחי. אח שלי, אני חושב שאתה צריך לתוכנית קומבו הזאת. יעשה לך טוב. נתן, אח שלי, לך על התוכנית קומבו הזאת. אתה צריך אותה. באמת שם, נתן. אני טוב, סבבה שלא נראה אותך. לא, עכשיו. אם אני עושה אפצ'י באמצע הסטנה, אל תצחק. רציני. בסדר. דופק מאפצ'י בפנים. מה, אתה טמבל? אתה יודע מי חזר? גל על החוץ. ובא לזרוק על הפקבוק ככה טאק למוח, ישר טאק! ומה יקרה לך? אני אחיש את הלוח שלך בתוך... משם אני מתפצל! ברש יוצא לצשי הכיוונים. תגיד עוד מילה אחת! תגיד! אתה מבין את המלחמות שם? ויש לנו תוכנית קונגו. סגל יאו, תוכנית קונגו. אז מה אתה אומר? פעם אני אשים אותו. שיהיה לך. כן, אני אשים אותו. אני אביא לך את הכובע. שים אותו פעם הבאה. את הכובע? את סבתא שלך. מתן? נתן! שב. מה, למה יש לך פורצת? מתן? נתן? איפה הכובע שנתתי? וואלה, שכחתי. אני, נראה לך. אני רוצה להרים לך. אולי הוא החליף אותך עם החדש. הכובע שכחתי בבית. מה אתה אומר? אני אביא את הכובע. שיהיה לך פעם הבאה, כן? מה, יש איזה... למה כי הוא חייך לי בגלל ש... Thank you.